או רגע נבין? אז בוא נראה. אני אראה לך, היא הולכת לראות. אני קוראת לה בויאנה בויאנה. אז יאללה, שמה את זה ולי יש ערוץ של מג'יק אור, אז תרשמו מיד. אז עם הדגל ישראל יש ערוץ שקוראים לו סטיץ' ושלי מג'יק אור, אז תרשמו מיד. אני מקווה לפגוש אתכם בסרטון הבא, אבל אנחנו עדיין נשארים, עדיין אל תחבו, כי תקשיבו מהר. אוקיי, עכשיו לילה, אני מהר רצה. שלא יהיה לילה, יופי. עכשיו לילה, בינתיים היה לא בא כי זה לילה ראשון. אז טוב, ביי. אני מקווה שנהנתם. ביי. אני לא רוצה להוסיף עוד דברים. טוב, יאללה ביי. נתראה בסרטון הבא, כי אני לא רוצה שזה יהיה. בא לי רק לילה ראשון, לדעתי.